ושבת שלום לכולם. אנו מודים לכם שהגעתם לחגוג איתנו את חג יום הקבוצה 71 שנה לקיבוץ מצובה. במהלך הערב יוקרנו סרטונים מהארכיון ואיכות הסאונד לעתים קצת חלשה. אנו מבקשים מכל ההורים להיות אחראים לילדיהם ולנסות לשמור על שקט במהלך הערב. שיהיה לכולנו ערב נעים. אני מזמינה את קרני עמד לברך את קיבוץ מצובה. חג שמח. קיבלתי את ההזמנה ליום הולדת של הקבוצה והתקשיתי להאמין. בחדר האוכל? ארוחת ערב? טקס חגיגי? והכל בחמישה שקלים? האם אכן מדובר במצובה בת ה-71? שאלתי את עצמי ומיהרתי להשיב. לא יכול להיות. כל הסימנים העידו על כך שהגשים. האם באמת חזרנו לעבר במנהרת חדר האוכל? אז איפה פתק התורנות? בלעדיו חג איננו עונש. שאלתי את ענת ברצינות תאומית, תוך שהכתפתי את הרובה והכנסתי מחסנית. מה אתה עושה? הפליט הזעקה שכמותה שחררה רק ביום שישי השחור של נפילת המשק. מה זאת אומרת? צעקתי חזרה. אני מגויס תמיד לתורנות חיסול. אחר כך עברו עליי הימים עם געגועים לנחל ולחלוקת הפריט תחת העץ. הזמנתי רכב מהסידור, חזרתי לינה משותפת ושוב יצאתי בתוסבך. מדדתי בגדים בחנות של עדה, עליתי על מגדל השמירה וירדתי על הצ'יפס והגלידה של יום שני. תפסתי מקום טוב באמצע כדי לראות את הסרט השבועי שנקרא תמיד בקטעים הגסים. קניתי בתלושי הקולבוס רוחי נעליים וסבון רות משומש. שיווקתי עודים בלילה ולקחתי שבת ביום חול. התנדבתי לכתוב בננות והתפעלתי מהפומנות של המתנדבות. חתמתי על עיתון דבר וקראתי אותו על המשמר. צפיתי במוקד ואחר כך נזקקתי לנקוי ראש. שמעתי שמעולם לא היה מצבנו רע כל כך, ולכן יופרת נייר הטואלט לאלתר. האמת, לא חשבתי ברצינות שאירוע אחד עם כיבוד קל בחדר האוכל ישנה את המציאות הקיימת. גם ההוראה להגיע בחולצות לבנות ולקשור את הכלבים, או להפך, להגיע עם כלבים ולקשור את החולצות, לא שינתה לי תפיסת המציאות. אני יודע שמה שהיה לא ישוב עוד, ואולי טוב שכך. הרי אנחנו לא ממש מתגעגעים לתקציב הדחוק, לתורניות העריכה, הגשר, חיסול, שטיפת כלים, שינה בבתי הילדים. הרכב שהזמנו לא הגיע בזמן, וכשהוא הגיע לא היה בו דלק, אוויר בצמיגים, ולא המאפירה הייתה קדושה בסיגריות. גם הסרט השבועי תמיד היה כל צילי המוזיקה וסאונד דפוק. אפילו המתנדבות בחליטה היו יותר יפות. ועכשיו ברצינות, מצובה ביום הולדתה ה-71 מרימה את ראשה ומביטה קדימה, בתקווה. עוד מעט תעבור משעבוד לגאולה, מדשדוש לצמיחה, וגם שביליה, כמאמר השיר, הומים תינוקות. יש עוד הרבה מה לעשות ולמה לשאוף, אבל הדרך נפקחת לאורך. בשם רבים אני מאחל לחברי, תושבי, ילדי, קשישי, צעירי ועוד כל מיני המון אושר וסיפוק במקום היפה הזה. שנגיע לשנתנו ה-72 נטולי חובות ושעבודים, ושנדע להיות טובים יותר ונחמדים. מזל טוב. חדש ושנכיר את המועמדים קצת לפני שאנחנו עולים אל הקלפי. אז אני אבקש מהמשפחות שבתהליך קליטה לקום, כי מפה לא רואים שום דבר. משפחת ארנון, קרן ואפיק, והילדים מאי ורומי. משפחת צור, מרי ואיציק, הילדים ירדן, עדן ונועה. משפחת נווה, מירב ועידן, רומי הבת. משפחת יעקב, הילה ואיתי, והבת ליאור. נאחל להם המשך תהליך נעים והזדמנויות להיפגש. תודה וחג שמח. מתכבדת להזמין את ילדי כיתות א' עד ג' אשר יעניקו פרח לוותיקי הקיבוץ. תנו כבוד לוותיקים ומחיאות כפיים סוערות.
איי, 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 איי. ואני דווקא בהתרגשות ותסכול, ולא בגלל חמרנות. חמרניות, יש מילה כזו, לא? ראית איזה זמריות עמים היו כאן? זה מה שהייתם צריכים לראות, כן? לא, הייתי... האנשים האלה הגיעו אלינו במיוחד מ-22 מדינות, מהודו ועד כוש. אבל דמות אחת הייתה חסרה לי כאן. בן גוריון. אתה זוכר בן גוריון? Da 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 let my people go עזוב עזוב לא חשוב אתה תמיד מתלבלט ברגעי ההיסטוריה הגורליים זה בכלל מרטין לותר קינג אני מתכוון בן גוריון אתה זוכר בן גוריון הוא רצה בן גוריון רצה להרבב את העם אז בכל קיבוץ הוא שם קצת לבנבנים מדביסה לשוורצס והנה אנחנו כאן היום ערב רם של עדות, גוונים טעמים ומנגינות חוגגים יחדיו 71 שנה למצובה כן נזכה לשנים הבאות וכעת נזמין את בנות כיתה ד' לריקוד אוקיי, שינויים בתוכנית, יהיה בכל זאת ריקוד המדינות, אז נקבל אותם, הללויה!
לחדשים שבינינו נגלה לכם סוד. חקלאות מצובה, לא תאמינו, הייתה קיימת, מסגשגת ופורחת, עוד לפני שהגיעו התאילנדים והסינים לאלפי החקלאות. איך עשינו זאת? אנו לא מבינים עד היום. אבל עבודה... מה? זה בלי נקודות. אבל עובדה, חרשנו, זרענו, נתנו, כתבנו, והכל בעבודה עצמית. קריאת תחת במונחים של אז, ובטח במונחים של היום. היה מה שנקרא ימי גיוס, מילה מושמצת כזאת. חוץ מעבודתו הרגילה של החבר העברי, ימי גיוס בשבתות, ימי גיוס בחג, ימי גיוס באמצע השבוע לפי הצורך לתת תגבור רציני לענף. גיוס לקטיף הדרים, גיוסים לאיסוף עלים, גיוס לגיזום ענפים, גיוס לפרי שנשר, גיוס לניקוש עשבים בקודנה, גיוס קש לאור הלבנה, שבסיומו של דבר חיכו לנו הבנות שלנו עליית הבריכה עם סטייקים וצ'יפס. גיוס הזרקות לתרנגולי ההודו, וגיוס העמסת הודים, שזאת חוויה בלתי נתפסת והזויה. גיוס הכנת זבל לבתי הפטריות, שזוהי תערובת רחנית של זבל סוסים, חם ועוד מיני פרפיום למיניהם. ואיך לא, גיוסי הנטיות למיניהם. כל שנה, בננות, הדרים, אבוקדו וכו'. גיוס לשם גיוס, גיוס נגד עין הרע. ומה לא? גיוס עליך ישראל, ונאמר אמן. One, two, three o'clock, four o'clock, rock. Five, six, seven o'clock, eight o'clock, rock. Nine, ten, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna slide the rocks up. Should be happy. Have some fun when the first night. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock. Don't forget it. We're gonna rock, rock, rock around the clock tonight. When the clock strikes two, three and four, תגיד, מישה, לא מרגש אותך לראות ככה את הצעירים שלנו רוקדים? איזה נודניק אתה! כמה פעמים אני מסביר לך, אתה מישה, אני לקסו. אתה מישה, אני לקסו. תאמין לי, מישה, זאת הבעיה של החינוך המשותף. רצו שכולנו נהיה זהות אחת, איש אחד, אתה של כולם וכולם שלך. הנה אני אתן לך דוגמה. אתה זוכר את ורוניקה ילדת החוץ? איי, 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 ורוניקה, ורוניקה, אם אשכחך ורוניקה, אשכח ימיני. יום אחד, בשילי 1950, מגיעה לכיכר של הקיבוץ עגלה עם סוסה. על העגלה חבילה גדולה מארצות הברית של אמריקה. החבילה לוורוניקה. איש לא הורשה לפתוח את החבילה. תוך כמה דקות כל הקיבוץ בהיסטריה. חוצפה, רק הפסיקו את כל העבודות בקיבוץ וכינסו אספת חברים, ובסוף החליטו המחנכת של וירוניקה תפתח את החבילה בכיתה לעיני כולם, ובשיטת הגרלה יחלקו את החבילה בין כל ילדי השכבה שווה ושווה. אני לא אשכח, אני נורא התרגשתי, ותוך שבוע הלך לי הכל. התחלתי לצייץ, התחלתי לצייץ,
אמא שלי לקחה אותי למרפאה ולא גילו לי כלום. כעבור עוד שבוע, כשהתחלתי לחרחר, אמא לקחה אותי למומחה, דוקטור צוריאר, שהוא אמר לי להתפשט, להתפשט. אמא שלי גילתה פתאום שכשחילקו את החבילה של ורוניקה לכל ילדי הכיתה שווה בשווה, אני משקה קטן קיבלתי אפצלוחס את תחתוני החוטיני של ורוניקה. איי, איזה ימים היו לנו. וכעת נזמין עוד שני קומיקאים דגולים, דנה ויורם. החדשות, שקט בבקשה. במרכזה של הפרשייה שמסעירה את הקיבוץ זה מספר ימים, עומדת השאלה מי יחלק את עיתון מעריב השבוע. חברי הקיבוץ עומדים נסערים אל מול העובדה כי טעם נמצא מחליף, אביץ' חופשה בתנאים מגבילים. מיקי, הרבש והגנן טוענים שפריחת הרדוף הנחלים התעכבה השנה, מקרה כזה לא זכור לו מאז שיעור שלח בשנת 1854. והרי הנחיות חדשות מצוות הנוי. גיסום הפרדים יערך ביום שני בשעה 14:32. הגיסום יתבצע מהקוץ החמישי מלמעלה ולא מהרביעי כפי שהיה. החורג מהוראה זו לוקח אחריות אישית לכל תוצאה קשה שתיגרם. אנא כוונו שעונים. החבר עזרא סגלי מרגיע ואומר כי ניתן לגזום מהקוץ השישי מלמטה בתנאי שעובי הגבעול עולה על 8 מילימטרים. עוד מהנוי, החברה היהודית שואלת מה היא רוצה ממני? כל המחפשים אחר החבר אבי סיסו בחודשיים הקרובים, נא לפנות להפקה של בובה בנאי. בובה בנאי מצליח לתקן, בובה בנאי כן כן כן. מהנאורים נמסר כי הופץ דף תורנות חדש לגבי ניהול מלאי הטבק לנרגילות. החבר ג'וני מהחקלאות מוסר אוהייקום סדתי ושזתי מוז'ז אל-עמבה פיל חליג' אילת מן 17-28 דרג'ה ובל מצובה אל אבוקדו כביר, כביר, כביר בעזרת השם. החבר סמושי קוריצה מהלול מוסר עוד נמסר מהחקלאות שעקב שפע בתוצרת פרי האדר תפוזים יחולקו בכניסה למועדון. ועדת חינוך מוסרת שעקב ריבוי עריונות ותפוסה מלאה בגנים חלוקת פוסטינור וקנדומים בכניסה למזכירות. חדשות טובות מערפת, תנובת החלב בשיאה, חברים נרשמים בהתנדבות לתורנויות ארוכות של חליבות בוקר וערב, קרב ענקים בין שטראוס, תנובה, טרה ונסטלה על מכסות החלב, חלוקת הרווחים תתבצע כבר... עוד אין לנו רפת. החבר אריה מהבריכה מוסר שהוא מצפה בקוצר רוח לפתיחת עונת הרחצה ועוד יותר לסגירתה. החברה יולנד מבקשת לחזור ולהדגיש כי מקומן של מודעות אינו על לוח המודעות. מחברת מקיטה נמסר כי מקדחות ופטישונים וכלי חפירה אחרים ניתן לרכוש אצל הסוכן ניצן הירשברג. לאור רענותם של מתנדבים רבים לקחת חלק בהצגת יום הילד, החברה חווה כהן נאלצה לחייך. עדכוני ועדות, משולחן הוועד נותר רק שולחן. מצאו בלען מוסרת עדכון אחרון. ועדת תרבות מוסרת הודות מעומק הלב לכל שני המתנדבים באירוע האחרון שהתקיים. و
ועדת קליטה שוקדת בימים אלה לשיעור קבלתם לחברות של שריפה ונועם. לשניהם סיכויים טובים, לשניהם בהצלחה. ולסיום, פינת הסלב. ידוענים רבים נעלמו לאחרונה מבועת הרייטינג. חיפוש אינטנסיבי אלא כי הם מסתתרים כאן בינינו. אודות סידור העבודה, מוסד קיבוצי אשר גרם מדי ערב לאיקס מתוסכלים לחזור הביתה עם דמעות. כל ערב עלה החבר העברי לראות איכן שובץ לעבודה למחרת היום, ולבדוק איזו תורנות לא נעימה בושלה עבורו במערכת הסידור. כבר אמרנו, כל העבודות הקיבוץ מבוצעות על ידי החברים עצמם, והסדרן או הסדרנית אמורים למלא את הפזל של הדרישות באנשים. והמטלות והתורנויות רבות. נזכיר כאן, תורנות השכבה, שומרת לילה, שומר לילה, תורן השכמה. כן, כן, פעם לא היו שעונים מעוררים, והיה אחד משכימן כזה, שתפקידו להעיר את פלמוני בשעה 5, את השני ב-5 ו-10, השלישי 5 ו-20, וזה גם קשה, וזה גם ככה, וזה גם ככה. כך מאיר כל בוקר עשרות אנשים. תורנות שבת בחדר אוכל, תורנות ימי שישי בחדר אוכל, תורנות כביסת חיילים בשבת, תורנות בתי ילדים, נהג תורן שבועי, שומר שבועי, שומר יומי, שומר שעתי, שוטף כלים שבועי, תורנות מועדון, תורנות לילה במצביעה, תורנות חליבה בקרוב, תורנות אמו. די, נמאס לנו מהתורניות. הופס, שכחנו עוד תורנות הזויה. תורנות ניקוי שירותים ציבוריים. ומי זכה בתפקיד המאושר? אמהות שזה עתה ילדו את פרי בטנן. נתן להם היולדת 6 שבועות של פגרה, ובשישה שבועות של אחרי פגרה, ניקוי שירותים ומקלחות משותפות ציבוריות. עבודה קלה, מהנה וחינוכית להם ולנולד. זו הסיבה אולי שרוב המשפחות עצרו אחרי 3 ילדים. הללויה למוסד סידור העבודה. אבל בסתקייה אחת נידחת, גר אצל התודה וחי בהקפה. במשק ארגנו משלחת, לא יכלו לשאת את החרפה. פעם ביובל, בלילה כמו, היה חומק בשביל, ועם אוהב יושב בחדר. מספיק מהטבות ולומר בדיבור, כן ולא אל תירגעו, אצלי הכל בסדר. אומר שלא צריך אבל לוקח קילו אלכסנדר וכמה יונתן, וממלמל תודה אתה יודע, רק בשביל הדרך כמובן. עוד ישוב, עוד ישוב. איך השנים חולפות, קשה להאמין, וללא בורים. מפה לשם את מקריאה. אומרים פה שבשמאל וחי לא בימין, בבילה שבנה. ושם בהרצליה. שבא בקור ובקור מגיע ועל זו אשתו השחקנים יושבים עם ההורים על הבתיה הכי
קיבוץ מביט במכונית. עוד ישוב, עוד ישוב, חשב קטן וזה עובר ולא חשוב. עוד ישוב, עוד ישוב, זה ג'וק קטן וזה עובר ולא חשוב. עוד ישוב, באנו לכאן הערב בכל מילה מיותרת. קבלו בבקשה במחיאות כפיים סוערות, אני לא שומע. יש, רגע, קבלו במחיאות כפיים סוערות את נערות הגומי של גרעין לגליל. על המשלושים שנה היינו קצת פחות בהכל, קצת פחות מבוגרות, קצת פחות מלבינות וקצת פחות מלאות. עם השנים חברים עזבו, בנים חזרו, מצובה נפלה, מצובה קמה, ואנחנו בנות גרעין לגליל גדלנו לכל הכיוונים. שנות הרזון של מצובה רק הוסיפו לנו עוד קילוגרם או שניים. או עשרה. האוויר הצח, הירוק בעיניים וקליטת המשפחות הרבות גרמו לנו לנחת רוח ולהתרחבות הלב, אבל לא רק. בהשראתנו החליט מי שהחליטו בצדק שאם כל כך טוב במצובה, אז כדאי להקים פה רפת. בנות חתיכות וצעירות, ניפגש בעוד 30 שנה. ראו, זהרתם. חג שמח לכל בית מצובה לרגל חגיגות ה-71. הבחורות הללו שרקדו עכשיו לא מזכירות לך קצת את המתנדבות שהסתובבו לנו כאן במשק? שופעות, חושניות,
והמקלחות המשותפות בשדה. איי, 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 אלכסו, איזה ימים. כן, ממש דומות למתנדבות של אז, שני טיפות מים. אשתי אומרת לי שעד היום, מתוך שינה לפעמים אני ממלמל, פטרישיה, בדולינה, ז'נט, אולה לה ז'נט מושרי. איי, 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 איזה ימים. רק המחשבה מזירה לי שפתיים מהריר. אבל בגלל הגיל, אני כבר לא זוכר למה. תגיד, מישה, ראית את אילנה דיין מעובדה בשבוע שעבר בטלוויזיון? מה קשור אילנה דיין עכשיו? גם היא הייתה מתנדבת. לא, היא עשתה עבודת תחקיר גדולה על תקופת ההתנדבות בקיבוצים, ולא תמיד מה היא מצאה. נו, נו. היא גילתה שבזמן שאנחנו הגברים ירדנו למטעים לעבוד עם המתנדבות, מלא חישקוקים, יצא הוראה מהתקם לכל האקונומים ומנהלי מטבח לשים לנו בתוך הטרמוסים של הקפה גם אבקת סודה למען שמירת המשפחה. מה אתה אומר? תגיד לי, מישה, אם אנחנו ככה כבר מדברים שיחה של גברים, יכול להיות שהסודה ששמו לנו אז מתחילה אפס להשפיע כבר עכשיו 40 שנה אחרי? תגיד, שמת לב מי זה שם בהגברה? לא, אבל פנים מוכרים, לא? משנות ה... לי זה נראה, זה דובידל, דובידל, אתה זוכר דובידל? הרבה מחיאות כפיים, רבותיי, לדובידל. לצעירים שבינינו, אלה שלא מכירים, ימים ש... וזה אמיתי, אני לא צוחק, ימים שדובידל עשה פה פורים, החדר האוכל הזה רעד, מהסמבה הברזילאית שהוא שם לנו, המוזיקה הטובה, הכל מלא חוש, הומור וקצב, משהו באמת נדים, מדהים. ובסוף הערב, מחיאות כפיים, מגיע לו. ובסוף הערב עם איזה קריצה קטנה, ככה לקראת 1-2 בלילה, הוא היה שם איזה סלו ארוך, בית השמש העולה, או אקי, איזה נוסטלגיה, איזה ימים. ורק לקראת סוף הערב, שדן קוף היה קצת משחרר את השמירה, את ההבטחה סביבו, הבנות היו קופצות לבמה, מנסות לתלוש, זאת כפתור, זאת שערה, זאת חוט מהתחתון, מסכרת קטנה. ואני מאחל לנו שאם לא בפורים הזה, בפורים הבא, עוד נזכה לרקוד ונזכה לשמוע אותו מתקלט לנו. תודה לך, דובין. שסייעו לנו להרים את הערב. תודה לדוביד נובק על ציוד ההגברה ברגע האחרון. תודה ללקס נתנס ומיכאון על הנחיית הערב. תודה לסמדר בלומנפלד ומקס נתנס על המצגת שראינו עכשיו. תודה לכל המשתתפים כולם, מקטן ועד גדול, בערב כולו. תודה לצוות, תמר צרפתי, עמרי נתנס, יפעת אדלר, ענבר כרמל מנור. תודה לכם שהגעתם, אנחנו מקווים שנהניתם.